כשאתם רצים לדרככם, שימו לב לנעליים שלכם, לכל נעל סוד, סוד נפלא מאוד. נעלולי פלא, פלא, נעלולי פלא, נעלולים כאלה. איזה סוד ואיזה קסם טוב, קסם טוב, בין כפות רגלינו לאבני הרחוב, חברים טובים אותנו מלווים. נעלולי פלא, פלא, נעלולי פלא, נעלולים כאלה. בסדר גלגלך, נסע עכשיו. זה עדיין לא טוב. שפוך לי עוד שמן, גלגלוף. היי, גלגלים, נחשו מה? מה קרה לך, גלגלך? שום דבר ביחס למה שעומד לקרות לך, גלגל הקום. גלגלך, חכה רק רגע. יש לי חדשות מדליקות. באמת? איזה? הנעלולים מתכוונים לשחק כדור בסיס. אז? אז שאלתי את סגן מגף אם נוכל להשתתף, והוא הסכים, בתנאי שנתנהג בנימוס והגינות. גלגל הקום, אנחנו שונאים ספורט, שכחת? אז מדוע נצטרף למשחק מעצבן כמו כדור בסיס? טיפט שכמוך. כי השחקן שחובט את הכדור למרחק הרב ביותר זוכה בעוגת קצפת. עוגת קצפת גדולה? עשויה כמה שכבות? כן, כן. עם תותים למעלה? כן, כן, כן. אז למה אנחנו מחכים? קדימה, אנחנו הולכים לשחק כדור בסיס. מה? לגשת לעמדות! הגיע הזמן לשיעור מזורז של כללי המשחק המעולל קריקט. אתה מוזמן להתחיל, מר ציפורי? שמאל, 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 לחזית, שור, הרם כדור וזרוק! הו, 1-0 למר ציפורי. הו, שלום לך נעלכת. לא הרגשתי שאתה מסתכל בנו. נתתי לו לנצח, כמובן. כמובן, נעלוף. טוב שאתה מתאמן לקראת המשחק, אבל אני חושש שאנחנו לא משחקים קריקט, אלא כדור בסיס. גם בכדור בסיס משתמשים בעלה? כן, אבל... אז זה לא משנה. אם כך, אני מאחל לך הרבה מזל. מזל? מזל לא קשור למשחק. מה שקובע זו המיומנות. המיומנות וחוסרו הגופני של השחקן. אוו! צהריים טובים, גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים למשחק העונה בכדור בסיס. אתם נפלאים. וכעת, ללא עיכובים מיותרים, אני מציג לפניכם את מכבי נעלוליה. מגיע להם. וכעת, לקבוצה השנייה, קבלו במחיאות כפיים את הפועל נעלוליה. במשחק המרתק הזה ישפוט המגב הידוע בהגינותו, הרי הוא רב מגב. השידור שלך. הקשיבו היטב, אני רוצה משחק הוגן בלי שום רמאויות, וזה מכוון במיוחד אליך, גלגלון. אליי? כן, אליך. אין בעיה. מצוין, אם כולכם מוכנים, בואו נגלגל את הכדור ונצבור נקודות. נו, בוא נראה אותך זורק כדור. אני אראה לך. סגן מגב חייף את הכדור, אבל נראה שנעל חרש יתפוס אותו. מצטער. לא נורא, נעל חרש. תמיד יש הזדמנות נוספת. קדימה,
בוא נראה אותך זרוק בקצב 3/4. מה הוא רוצה? הוא רוצה שתזרוק את הכדור, אז קדימה. בשמחה. פסילה ראשונה. תפסתי! אתה בחוץ? רק רגע, אבל עוד לא התחממתי. המשחק ממשיך, גבירותיי ורבותיי, ומגפית בעמדת החובט. התחלות מלאות והקהל עוצר את נשימתו. היא אוהבת אותי? היא לא אוהבת. היא אוהבת אותי? יאו! עשרה הנעלולים נפסלו בקבוצת הפועל נעלוליה הצעירה, ומכבי נעלוליה זוכה ב10 נקודות, והכל באשמתו של כלכלון. שומעת אותי, כלכלון? כן, שמעתי אותך היטב. מכבי נעלוליה הפסידה את נעל קצב ונעל חם לטובת 10 יריבים. כל התחנות ריקות ותרו של נעל לסו לחבות. האם הוא יקיף את המגרש? אני תופס, אני תופס, אני תופס, אל תדאגו. מצטער, לא תפסתי. נעל חרש, חבל על המקום שאתה תופס. נעל לסו מסיים הקפה שלמה, והתוצאה היא 12-2 לטובת מכבי. שוב אנחנו מתראים, בשמחה. והבא יש לי בשבילך משהו מיוחד. מה אתה אומר? כן, משהו יוצא דופן. תתרכז, הופ! יא! פסילה ראשונה. לא רע, אה? ננסה לעשות זאת פעם נוספת. אין בעיה. הופ! צר לי, נעלכת, אתה פסול. מה? זה לא ייתכן. הוא לא תפס אותו מהאוויר. ובכן, זה בגלל שהכדור היה מתחת לאדמה, ולכן החוק הזה תקף. אתה בחוץ. תפיסה נהדרת, נעליז. תמיד ידעתי שיבוא יום ונפיק תועלת מהפה הגדול שלך. המתח הוא עצום. מכבי נעלוליה מובילה ביתרון גדול. האם יצליח נעליז נעליז לצמצם את הפער הזה? איזו שאלה? מובן שאצליח. זה מה שאתה חושב. תעשה לעצור את הזריקה המיוחדת שלי. פסילה ראשונה. עכשיו נעשה לעצור את זה. פסילה שנייה. נראה אם תצליח לזרוק זאת שוב באותה צורה. זו נראית כמו התחלה מבטיחה לקבוצת הפועל נעלוליה הצעירה. וכעת, נעל חרש ניגש לחבור. היי, איש, אפילו לא ראיתי שהגעת. נעל חרש זה לא רק שם, זה גם אופי. אל דאגה, אני בעמדת החבטה ואני כבר מרגיש את טעמה של העוגה. אני מאוד מצטער, נעלוף, אבל אתה פסול. אבל, זה לא דומה לי קריקט. אני מברך אותך על ההבחנה. החובט הבא. התור שלי הגיע, וואו. יופי גלגלון, אתה מסוגל לנצח. כן, תראה להם מי אתה. כן. פסול, החובט הבא. גלגל הקום שכמוך, אמרת לנו שאתה יודע לשחק את המשחק. לא, זה לא נכון. רק אמרתי שאני רוצה לשחק במשחק הזה. עכשיו בכל מקרה לא נאכל מהעוגה. אם כך, חברים, לא נותר לנו אלא לגנוב אותה. דבר שהיינו צריכים לעשות עוד קודם לכן. התגלגלו אחריי. חיית נעל ים
ניגשת באומץ לעמדת החובב. בהצלחה, נעל ים! אנחנו מחזיקים לך אצבעות! אנסה, נעל עילית, נעל ספורט, אתה מוזמן להתחיל. וואו, לא יאמן! מדהים, זו החבטה שלי. בהחלט כן, נעל ים, ובזכות החבטה את זוכה בעוגה. כל הכבוד. אוי ואבוי! היא נעלמה! מישהו גנב לנו את העוגה! או, הנה היא שם! כל כך קל לגנוב מהנעלולים. העוגה! אני תופס אותה! אני תופס אותה! או, לא! רק לא נעל חרש! הוא בטוח יפיל אותה! תפיסה מושלמת של נעל חרש! בהחלט, מעבר לכל הציפיות! אמרתי לך, נעל חרש, תמיד יש הזדמנות נוספת. אני מוריד בפניך את הכובע! או, זה היה קל מאוד. אז במקום לדבר, בואו נתחיל לזלול. נעלולים כאלה, כשאתם רצים לדרככם, שימו לב לנעליים שלכם, לכל נעל סוד, סוד נפלא מאוד. נעלולים כאלה, נעלולים כאלה, איזה סוד ואיזה קסם טוב, בין כפות רגלינו לאבני הרחוב, חברים טובים אותנו מלווים. נעלולים פלא, נעלולים כאלה.